טוב, אנחנו נתחיל. אז אני ממש מן השמיים עברתי פה במקרה, והרב אבישי אמר לי אם אתה יכול להחליף אותי. אין מקרה, זה העניין. אז ממש, אז מתי נתפלים רבית? חמש וחצי. יפה, רק תיזהר פה על זה. אז עשית בשבילי? חשבתי שאתה רוצה לשבת פה. חשבתי שיש. תודה רבה, כל הישועות של... חמש שקל זה לא... חמש שקל שילמו עליי, כי אני בחור. היו צריכים לקטוף אותי, 75 שקל. אוקיי, אם אתם מדברים על זה, אז אני באמת בין השמיים יצא את העניין הזה לדבר על הפדיון הבן. שזה היה שבוע שעבר דיברו על פדיון הבן. משהו מאוד מעניין, מן השמיים יצא לדבר על זה. זה כל הלשון וזה יוטיוב, זה שני דברים. מצב טיסה. לצערי אני במצב טיסה כל הזמן. פרשת, יום שני פרשת בשלח תבשים פי ג' עניינים בפרשת בו. אינכם עוברים למקום המדנה עד לתחילת השיעור. כאשר אינכם מוכנית להתחיל בשיעור, הקישור על חמש. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איך ידעת ברוח הקודש, אני אוהב מנגו. ראיתי אותך כבר. זה ברוח הקודש. לא, הייתי פה... עם הרוסים אצלי במקלט שם, ועברתי רק להתפלל מנחה, ופתאום הרב אבישי מתקשר ככה. לא, אני הייתי מגיע מתי שהיה צריך, איך כתוב, במקום שאין אנשים, משתדל להיות איש. אוקיי, אני אגיד פה, דיברו על החמש שקל. פדיון הבן, חמש שקל. אבל זה לא חמש שקל שלנו, זה חמש שקל, חמש שקלים נכונים, ככה. לא, כי הרב אבישי התקשר אליי, תבוא להחליף אותי, אמרתי, נתפלל מנחה יחיד. כי שיעור תורה זה לפני מניין, יותר חשוב במניין. לפי הסולם ערכים יש ככה, תורה דרבים זה לפני זה. אז אני עברתי במקרה בשביל להתפלל באמת. דיברו פה על משהו עניין של פדיון הבן, תשמע דבר יפה, פדיון הבן. מה זה פדיון הבן? זה באמת היה, בסוף פרשת בו דיברו על זה, יצא לי לדבר הרבה בפדיון הבן, ואנשים לא יודעים מה זה פדיון הבן. פדיון הבן, השאלה מה קורה פה? הבן הזה נולד קדוש. מה העניין עם הבן הזה? זה פטר רחם דווקא, בחור לאמו, זה לא בחור לאביו, בחור לאמו. מאז ומקדם, מבריאת העולם, היה דבר כזה, בחור לאביו, הוא עושה את עבודת הקורבנות. גם עשיו, מכיוון שהיה כאילו בחור לאבא שלו, היה צריך לעשות את העבודה ויעקב אבינו הוציא את זה ממנו. תמורת נזיד הדשים וכל הסיפור, אתה מכיר, כן? שהוציא, הבחורה, עשיו היה בחור, ויעקב אבינו הוציא ממנו את זה. כן? ברומא ככה, מה העניין? לקבל את הירושה? לא. בשביל יעקב אבינו ירושה זה לא היה בשבילו. הכוונה שהוא יעשה את העבודה ולא עשיו. כי אמר, זה לא יפה שהוא עושה עבודה לקדוש ברוך הוא, אחד שעבריין וזה. אז הוא הוציא את זה, זה יותר חשוב שאני עושה את זה. אז, אבל זה הכל, זה היה עד מתן תורה. היה דבר כזה, מי שעושה את עבודת הקורבנות, שגם גוי יכול לעשות, בנוח גם כן, כן? עבודת הקורבנות יכול לעשות גם גוי. אז היה הנוער, זה עושה בכור לאביו. ממתי צץ איזה דבר חדש, פדיון הבן, שזה פטר רחם, שזה בחור לאימו, שזה נהיה הדבר הזה ביציאת מצרים. מה קרה ביציאת מצרים? העניין החדש שיש פה סוג בחור חדש, בחור לאימו. הדבר הוא ככה, כתוב, מה העניין של בחור לאביו? בחור לאביו, בחור אמיתי של אבא, זה מי שכוחו וראשית עונו.
שזה כמעט שזה נדיר מאוד. כי בדרך כלל, מי יכול להגיד שלא פגם בברית אף פעם, ולא יצא ממנו טיפה אף פעם לפני שהוליד בחור? יעקב אבינו אומר את זה לעצמו, כוחי וראובן, כוחי וראשית אוני. הרב שח אמר את זה, שלמד את הפסוק הזה, אמר, הבן שלי אפרים, אפרים הוא לא היה יהודי, הוא היה אדם דתי, הוא כוחי וראשית אוני. יש יחידי סגולה שיכולים להעיד על עצמם, הבחור שלהם כוחי וראשית אוני. לא יצא ממני טיפה בשוגג. אבל זה יחידי סגולה. בכל מקרה, מתי שיש באמת אחד כזה, שאי אפשר לדעת את זה בדרך כלל, אבל אם יש אחד כזה שהוא באמת הטיפה הראשונה של אבא שלו, יש לו כוח מיוחד. וכתוב בפרשת כי תצא שמדובר על ירושה, שזה באמת בחור לאביו, ולא בחור לאמו, כתוב שמה שהבחור לאביו מקבל פי שניים. כן? מקבל פי שניים. ואז כתוב שם הלשון גם כן, כוחו וראשית אונו. אז אומר האבן עזרא, אז באמת הלכה ככה? שמתי בחור לאביו מקבל פי שניים רק אם בודקים שהוא הטיפה הראשונה? בוודאי שאי אפשר להוכיח דבר כזה, ובדרך כלל זה לא קיים גם כן. ולכן הוא אומר, דיבר הכתוב בהווה. כי ככה צריך להיות. ובאמת אי אפשר, ואם הוא באמת כוחו וראשית אונו, יש לו באמת כוח מיוחד. אבל אי אפשר לבדוק דברים כאלה, אז התורה קבעה שכל בחור לאביו, לא משנה אם הוא כוחו ורשיתונו או לא, הוא מקבל פי שניים. וגם הדבר הזה, עכשיו להבדיל בסית רחל גם כן, הטרפים של לבן, היה לו טרפים, נכון? רחל גנבה את הטרפים להפריש את אבא שלה מעבודה זרה, ולבן רדף אחריהם, כן, ורצה לראות מגנב. כן, אתם מכירים את הסיפור. לבן בא לבדוק איפה הטרפים, ויעקב אבינו אמר, אמא שתמצא את אלוהיך לא יחיה, והוא לא חשב שבאמת הבת שלו, שאשתו רחל עשתה את זה, ומהמילים האלה היא מתה, ולכן כתוב, אל תהי מפליג לכל דבר, אתה אף פעם לא יכול להיות בטוח, אתה כל כך בטוח שאשתך לא תעשה את זה, במקרה היא כן עשתה את זה לשם שמיים, כן, אבל היא כן עשתה את זה, לכן צריך לזהר בדיבור מאוד. עד כדי כך שיעקב אבינו כאילו גרם למיתת אשתו, ולכן הוא ננש גם כן. שבגלל, כתוב, אם השתים לא יחיה, יחיה בגימטריה למד גימל, אז הוא גרם, אז הוא נפטר גם כן, הורידו לו למד גימל שנים מחייו. שאבא שלו יצחק חי 180, ויעקב חי רק 147. בכל מקרה, היא גנבה את הטרפים. שואל אחידה, מה הבעיה שהיא גנבה את הטרפים? וכתוב, על זה הוא ננש. וכתוב גם כן, רחל ננשה, שהיא גנבה את הטרפים. למה אברהם אבינו לא ננש שגנב גם כן את עבודה זרה של תרח, של אבא שלו? היה פעם הרב עובדיה, זה היה פעם באיזה ברית. והיה יהודי תמים כזה, מרוקאי מהדור הקודם, יהודי פשוט, אמונת חכמים. והרב עובדיה אומר, אחרי הסנדק, ויקרא שמו בישראל. הוא לא הבין מה זה קרא שמו ישראל, מה זה הדבר הזה, אז הוא לא התייחס. הרב עובדיה המשיך, אברהם. אחרי זה הוא בא, אני רציתי לתת שם. כבר נתתי. סליחה, תודה רבה, הכל בסדר. אחרי זה שואל הגבאי את הרב עובדיה, למה נתת אברהם? הוא עומד כמו תרח. בקיצור, תרח זכה שיש היום מנייני תרח היום, כן? מה שעושים לפני הנת, זה נקרא תרח. זה נקרא מניין תרח. בכל מקרה, שואל אחידה, אברהם אבינו גם כן, ידוע כל הסיפורים ששבר את הצלמים של אבא שלו, ושאבא שלו והוא נתן את הפטיש בידי הפסל הגדול, ושאבא שלו שאל אותו מי שבר אותם, אז אומר זה, אתה רואה זה הזקן, הפסל הסבא הזה. והתחיל לצחוק עליו, מה אתה עובד עליי? אז הוא שאל אותו, מה אתה עובד על עצמך? בקיצור, לא משנה. אז רואים, שואל אחידה, אנחנו רואים, משבחים את אברהם אבינו שמסר את נפשו ושבר את הצלמים של אבא שלו. והוא לא ננש על זה. למה רחל כן ננשה על זה שהיא גנבה את הטרפים אשר לאביה? אומר אחידה ככה, המעשה כשל עצמו טוב מאוד. הבעיה רק, זה צריך שאלת רב. לא עושים דברים על דעת עצמו. אומר רחל, עשית בשכל.
אבל יש לך בעל רב, יעקב אבינו, היית צריכה לשאול אותה. אם היה מאשר את זה, הכל בסדר. אברהם אבינו לא היה לו את מי לשאול. הבעיה זה לא מה שעשית, למה לא שאלת? בכל מקרה, לענייננו, אז אומר האבן עזרא, מה זה הטרפים האלה של לבן שהשתמש בזה? לבן הרמי, אותיות הרמי, היה הנוכל הגדול, המאפיונר הגדול. פעם מישהו מוצא את הלבן הזה ברחוב, ושאל אותו, אומרים שאתה יודע להמציא שקרים בשנייה. אם אתה ממציא לי שקר בשנייה, אתה מקבל 100 דולר. הוא אומר, אמרת 200. אז בקיצור, אז לבן הזה, אז בקיצור, אז מה זה הטרפים האלה? השתמש בטרפים. אומר אבן עזרא, הוא היה גדול בתומה, במיסטיקה של התומה, כוחות הכישוף וכל הדברים האלה, היה גדול מאוד, וגם המשיך עם הדברים האלה, הנכד שלו, וגם אבא שלו בתואל, והנכד שלו, שזה בילם, מה שאנחנו מכירים, גם כן גר באותו מקום, אצל הקורדים שם, פטור הרם נריים, הם היו קורדים. והם התעסקו במיסטיקה של התומה, בקישוב וכל הדברים האלה. ועכשיו, אז הוא לקח, אומר אבן עזרא, יש בחור, מי שבאמת בחור, אם אפשר לבדוק שהוא באמת טיפה ראשונה של אבא שלו, אז יש לו כוחות מיוחדים. ולכן התורה עושה עסק מבחור לאביו פי שניים ועניינים, ויש לו כוחות באמת. אז גם כן זה לעומת זה בתומה, לבן השתמש בראשים האלה, הוא כן ידע בתומה שלו מי הבחור הזה שהוא באמת טיפה ראשונה של אבא שלו, ואחרי שהוא מת, לקח את הראש שלו ומלך את זה בכל מיני דברים, ועל ידי זה הוא ידע עתידות. אבל זה היה תומה, זה לא רוח הקודש. ולכן רחל לקחה את הטרפים אשר אביה להפרישו מעבודת כוכבים. בכל מקרה זה העניין שבחור לאביו, בפרט מתי שזה טיפה ראשונה, אבל גם כן ללא שום קשר, גם מתי שהוא לא טיפה ראשונה, אז יש לו כוח עד כדי כך שמקבל פי שניים, ובזמנו הוא זה שהיה עושה את העבודה בבית המקדש, אפילו לפני, זה לפני בית המקדש כאילו. מאז ומקדם שהיה עבודה מנוח וכל אלה שהיו עושים קורבנות, מי היה עושה את זה? בחור לאביו. ועד כדי כך שגם עשיו היה אמור לעשות את זה, ובא יעקב והוציא את זה ממנו. עכשיו, זה עניין שזה סיפור של בחור לאביו. עד מתי היה הדבר הזה? הדבר הזה היה עובד עכשיו, גם להבדיל בכוחות התאומה במצרים, גם כן הבחורים, הכוונה בחור לאביו, היו עושים את העבודה במקביל לעבודה זרה. שם היה עבודה זרה, מי היו הקומרים כאילו? מי היה עושה את העבודה זרה שלהם, מחשימה מזכרם? הבחורים. הרי זה לא סתם מתו הבכורות. מה זה יציאת מצרים? יציאת מצרים זה מתחיל בהקדמה של כל המכות, כן? אבל מה המכה בפתי של יציאת מצרים? מכת בכורות. אז במכת בכורות, למה הבכורים מתו? למה, מה הבכורים חטאו יותר מכולם? הרי כל דבר זה היה בחשבון. למה דם? כי היאור היה כאילו עבודה זרה שלהם. הם האמינו ביאור, למה? כי פארו היה עולה, והוא היה, מתי שפארו זה היה מגיע, הנילוס היה עולה לקראתו, וזה הכל מברכתו של יעקב אבינו. אבל פארו היה תולה את זה בעצמו, לי יאורי ואני זה. אז לכן זה היה סוג עבודה זרה שלהם, ולכן מי שקיבל את המכה הראשונה, מכת דם, היאור. אחרי זה גם כן כל מיני דברים, שמכת דבר למשל. אז מה זה מכת דבר? כי גם לבהמות היו עובדים עבודה זרה. כמו שעד היום באודו מי שמכיר, משתחווים לעבודה זרה, משתחווים לבהמות. וזה מזל כלי וכל העניינים. לכן היינו, זה היה המצווה עלינו לשחוט את זה, להראות שזה כלום. זה שום דבר. וכשאנחנו שחטנו את הקורבן פסח, זה היה מסירות נפש ממש. היו יכולים להרוג אותנו. אין נזבח את תועבת מצרים לעיניים ולא יזכלונו. זה היה מסירות נפש. ובשביל שיהיה הניסים של יציאת מצרים, היה נדרש מאיתנו מאמץ, הקרבה, מסירות נפש, וזה היה מסירות נפש. וזה באמת היה בשבת הגדול, מי שמכיר, י' ניסן, שזה שבת הגדול, שזה היה 4 ימים לפני יציאת מצרים, כי יצאנו ממצרים ביום חמישי,
ואז אנחנו, כל אחד לקח את התלה, מי שמכיר הבהמה, וקשר את זה לקרי המיטה, ושאלו אותנו מה זה, אז אנחנו סיפרנו להם, זה במצוות השם עלינו, הולך להיות יציאת מצרים, מכת בכורות וכל הסיפור, ואז הם באמת, וזה קודם כל, זה הנס הראשון של שבת הגדול, עצם הדבר שלא יכלו לעשות לנו כלום, זה כבר נס. אבל היה עוד נס יותר גדול, כי באמת הבחורים שמעו על זה, נכנסו ללחץ, ואז הלכו לפרלמנט, לכנסת שם, ולעשות בלגן, כי הרי הם כבר ראו שמה שמשה רבנו אומר, זה מתקיים. אז הם הבינו שעוד מעט הולכים למות, והתחילו לעשות בלגן שישחררו את העם הזה, ולא רצו בפרלמנט. ואז התחילו מה שאנחנו מכירים, לסכסך מצרים במצרים. התחיל בלגן שם, מלחמת אחים, מחשמם וזכרם. ובכל מקרה, זה מה שהיה למכה מצרים ובחוריהם, שחזל אומרים בשבת הגדול. זה למכה מצרים ובחוריהם בדרך הדרש. אחרי זה ביציאת מצרים, היה למכה מצרים ובחוריהם בדרך הפשט. מה שאנחנו מכירים, מכת בחורות. עכשיו ככה, אז זה גם כן. למה הרגו סתם את הבחורים שלהם? כי הם שעשו את עבודה שלהם. הם היו הכומרים שלהם. ועד כדי כך, שגם אנחנו, שהיינו גם כן, הללו עבדי עבודה זרה, והללו עבדי עבודה זרה, היו דינים גם על בחורים שלנו. כי לצערנו, גם בחורים שלנו, גם כן היו באותו סרט. עד כדי כך, שהיו צריכים רחמי שמיים לנצל. עד כדי כך, שעד היום, כל שנה בערב פסח, הבחורים צריכים לצום. כי היו דינים עליהם, וניצלו. ולכן עושים סיום מסכת בערב פסח, וכל הסיפור הזה. בכל מקרה, אז זה, הנועל הזה היה בפשטות לפי הראשונים והזוהר הקדוש, לפי רש"י לא בדיוק, הנועל הזה שבחור לאביו עושה את עבודה, גם אצלנו וגם להבדיל אצלהם, אבל מה שאצלהם זה לא מעניין אותנו, אבל אצלנו שזה לא קשור לשבט מסוים, שזה קשור לבחור לאביו, זה היה לחורה עד מתן תורה. ממתן תורה, אז רש"י כן לומד שבעצם היו צריכים להמשיך עם זה הבחורים, שכל בחור לאביו, לעשות את עבודה בבית המקדש גם, והפסידו את זה על ידי העגל. אבל אני לא אכנס לזה בפשטות לפי הראשונים, והזוהר הקדוש, מה שנראה בפשטות, בפסוקים זה לא נראה ככה, כי פרשת תרומת תצווה, זה כתוב לפני העגל. כבר בפרשת תצווה כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך, מהיום זה לא קשור לבחור לאביו, זה קשור לשבט מסוים. עכשיו, השבט מסוים הזה היה צריך להיות שבט ראובן. ראובן, בחורי אתה כוחי ורשית עוני, אתה הוא הבחור, יתר סד ויתר עוז, הם היו צריכים להיות כהנים. אבל הפסידו את זה, למה? כי פחס כמיים, אל תותר, בגלל אתם מכירים, כי עלית משכבי אביך, כל הסיפור אתם מכירים, כן? אז מי היה צריך לקבל את זה? בני משה. הצאצאים של משה רבנו. משה רבנו גם הפסיד את זה, בגלל החטא שלו. מה החטא שלו? כי הוא סירב בשליחות. הקדוש ברוך הוא מתחנן אליו 7 ימים, לך תיגע לתם ישראל, הוא אומר, לא, הוא ענב, ויש משה ענב מאוד, יש לי, אני לא מתאים, ויש לי אח יותר גדול, ננש. אז למי נתנו את זה? לאהרון הכהן ובניו, שעד היום משמשים בכהונה. אז זה העניין של בחור לאביו, לקחו את זה ממתן תורה, זה הולך לעבור לשבט מסוים, השבט הזה היה צריך להיות ראובן, היה צריך להיות בני משה, למעשה זכה בזה אהרון ובניו. עכשיו זה מה שנקרא בכור לאביו. עכשיו יש עוד משהו. יש בכור לאמו, זה נקרא פטר רחם. מה זה הבכור לאמו הזה? ביציאת מצרים נהרגו, מתו בעצם, לא רק בכור לאביו, כל מיני סוגים של בכורים. גם בכור לאמו, גם פטר רחם. ולכן התחדש אז עוד סוג של בכורה שנקרא פטר רחם. אז מה הפטר רחם בכור לאמו היו צריכים לשמש? כמשמשים של הכהנים. לשרת את הכהנים. וזה מה שהם הפסידו בעגל, והעבירו את זה ללוויים. זה בפשטות. רש"י יש לו מהלך אחר, אבל זה מה שנקרא בפסוקים, וזה הראשונים בזוהר הקדוש. רש"י כן לומד איזה משהו אחר שאני לא רוצה להיכנס לזה. אוקיי, למעשה הבכורים, גם אני במקרה בכור, בכור לאביו, בכור לאמו כמובן, אז למעשה הבכורים, בכור לאמו בכל מקרה, היה צריך מה שאמרנו בפרשה הקודמת, קדש לכל בכור, פתק כל רחם, יש פסוק קדושה
סוג קדושה חדשה שנקרא פטר רחם. לא, גם חמור. לא, בן אדם. בהמה גם, לא, בהמה טהורה, בהמה טהורה היו... לא, מה פתאום? אתה צודק, מהחיות הטמאות... לא. לא, תשמע. מהחיות הטמאות אתה צודק, רק חמור. הוא קיבל את הפרס הזה, את המתנה, מכיוון כי הוא טען, כי שמו עליו את הכסף הזהב של המצרים שאנחנו לקחנו. אבל מהבהמות הטהורות לא. בהמה טהורה היינו צריכים להקריב קורבן. בטח. על כן אני זובח להשם כל פטר רחם הזכרים. יש שלוש דברים. יש בן אדם שזה 5 שקל, יש בהמה טהורה שהיינו מקריבים את זה בבית המקדש, ומהחיות הטמאות אתה צודק, רק חמור. זה כן. אני קראתי מסיבה אחרת, אני לא זוכר אותו בדיוק, זה קשור גם לא סתם שזה חמור. חמורו של בלעם, חמורו של מחיה. יש עניין, בעניין של חמור יש בזה משהו. בסדר, יש בזה עניינים. בסדר, זה לא בשנייה. אוקיי. מה שאני רוצה להגיע לנקודה שיש לנו סך הכל 8 דקות, אני רוצה לזה, אז זה ככה, יש עניין של פטר רחם. עכשיו, הפטר, מה קורה פה? הבכור לאימו שזה פטר רחם, קדש לי כל בכור. האם עדיין הקדושה הזאת עובד עד היום, או שמאז העגל אין יותר קדושה? זה לא פשוט. יש הרבה טוענים שזה נשאר עד היום. נכון זה שבבית המקדש כבר העבירו את התפקיד שלהם ללוויים, זה לא אומר שהם יותר לא קדושים. יש דעה, וזה נפסק למשל ברוך השולחן, שעד היום פטר רחם קדוש. ובמה זה מתבטא להלכה למעשה? שאם לא פדו אותו, כמו שאסור להשתמש בכהן, גם בפטר רחם בן בכור לאמו שלא פדו אותו, אסור להשתמש בו. אסור לבקש ממנו, תביא לי כוס קפה. יש כזה דעה. אז למעשה, ובוודאי לכתחילה חוששים להלכה הזו, אני לא יודע אם כולם פוסקים ככה או לא, אבל למעשה, יש בסך הכל 6 דקות, באמת נחשוב פה מה זה העניין של פדיון הבן. בפשטות, איך שלומדים מה זה פדיון הבן, שכמו שאמרנו עכשיו, הבן הזה קדוש, קדש לי כל בכור פתע כל רחם, ועל ידי והוא כאילו שייך לכהן, הוא לא באמת ממש שייך לכהן, הכהן שואל אותו, מה בית פי? אתה מעדיף לקחת את ה... אתה רוצה את הכסף או אתה רוצה את הבן? ואז בוודאי איזה אבא יגיד שאני רוצה את הכסף ותקח את הבן? אז בוודאי שהאבא אומר, אני רוצה את הבן שלי, קח אתה את הכסף. אבל אם יהיה אבא משוגע שיגיד, לא, מה פתאום, אני צריך את הכסף, קח את הבן שלי, לא, קח את מה שלי, יש לי מספיק בנים. אז אפשר לעשות ככה? לא, אין כזה דבר. הוא לא שייך, הוא יכול לתת רק כסף. אז למה הכהן משתמש בנוסח הזה? זה סתם, יש כזה נוסח שאומרים ככה. למעשה לא משנה. מה שאני רוצה להגיע לנקודה, בפשטות הוא כאילו שייך לכהן, ואבי הבן פודה אותו מהכהן עם 5 שקלים כסף. הכל בזכות... מה? בזכות רב יהודה לוי, שהוא אמר שאחרי השיעור אני צריך לתת, אני אמרתי לו תודה רבה על הקוס מנגו, הוא אומר, זה לא תודה רבה, אחרי השיעור תביא לי 5 שקל. בזכות... 5 שקל אחר כך. אחר כך. אז בזכותו נהיה כל העניין הזה. שזה באמת בפרשת בו שהיינו עכשיו. בכל מקרה, אז הוא כן קדוש עד היום. במה זה מתבטא הקדושה? שאם במקרה חס ושלום לא פדו אותו, אז הוא צריך, אז יש לו קדושה שאסור להשתמש בו. נכון, הוא לא צריך גם בזמן בית המקדש, מאז העגל, הוא לא יכול, הוא לא משרת את הכהנים, כי את התפקיד הביאו ללוויים, אבל הוא כן קדוש שאסור להשתמש בו בלי פדיון. אבל זה בדרך הפשט, ובוודאי להלכה פוסקים ככה. אבל למעשה בדרך האמת, בדרך הקבלה של הזוהר הקדוש וכולי, כי פה נשאלת שאלה, למה באמת לקחת? אם כן, אנחנו מזיקים לו, גורמים לו בעיה. שלפני פדיון הבן היה קדוש, ואחרי פדיון הבן הוא כבר לא קדוש. בשביל מה להוריד אותו מקדושתו? יש כזה עניין, מעלים בקודש, כיוון שעלה שוב לא ירד. אז באמת נכון ההלכה היא ככה, אבל למעשה הזוהר הקדוש אומר במציאות זה לא ככה. במציאות זה לא פודים אותו מהכהן, אומר הזוהר הקדוש, פודים אותו מהטומאה. מה זאת אומרת? אומר, הפטר רחם הזה יש בו קדושה מיוחדת, כי כתוב קדש לי כל בכור.
ולפי הזוהר הקדוש גם אחרי פדיון הבן נשאר הקדושה הפוך ביתר שאת ויתר עוז. נכון, נכון, מותר אחרי פדיון, מותר אחרי פדיון הבן להשתמש בו, אבל למעשה נשאר הקדושה והפוך הקדושה ביתר שאת ויתר עוז. אז מה שכן, מכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, והשטן, היצרה, מתגרה בו, רוצה להחטיא אותו כל הזמן. רוצה להחטיא אותו, ויש יותר דינים עליו, יותר אחיזת החיצונים חס ושלום. אז אומר הזוהר הקדוש, לא פודים אותו מהכהן, פודים אותו מהסטרא אחרא, על ידי שנותנים את הפדיון לצדיק שהוא הכהן. לפי הזוהר זה ממש הפוך. אני אסיים באיזה משהו, וככה רב רבר שמירימנוב, שהוא היה כהן, היה עושה פדיון הבן, הוא תמיד היה אומר אחרי פדיון הבן, כשם שזכיתי לפדות את הבן הבכור הזה מידי הסטרא אחרא, ככה תפדה אתה גם כן את פנחה בכורך ישראל מידי הסטרא אחרא. אז אני אסיים במשהו קטן. יש משהו, זה אני לא אספיק הכל, יש מה שאנחנו יודעים כנגד ארבעה בנים דיברה תורה וכל הסיפור, אבל למעשה זה הכל אסמכתה. למעשה, באמת בפשט, יש והגדת לבינך, זה קשור לליל הסדר. גם אם הוא לא שואל, אתה צריך להגיד לו כל הסיפור. אם הוא שואל, אתה מקיים עוד מצווה, מה שכתוב גם כן בפרשת בו, והיה כי יאמרו עליכם ביניכם מה העבודה הזאת לכם, אז אנחנו מכירים, לכם ולא לא, אסור לכם, מותר לכם, אז מי ששאל שאלה כזו, מותר לכם, אסור לכם, מה אומרים לו? עקה את שיניו. לכם ולא לא, אתה לא יהודי. בכל מקרה, שם כתוב מה העבודה הזאת לכם, אבל זה רק בדרך הסמכתה, כי זה לא בפשט. בפשט זה לא אומר שמי ששואל את זה שהוא רשע. לפעמים אתה מבין מהשאלה שהוא רשע, לכן זה כתוב בהגדה של פסח ככה. אבל בתורה זה לא כתוב ככה, כי לא כל ילד ששואל מה העבודה הזאת לכם מתכוון לקנטר. אז בתורה לא כתוב ככה, מה צריך לענות לו ואמרתם, זבח פסח, זבח פסח. אז לכן, אם הוא לא שואל, אתם מקיים רק והגדת לבינך. אם הוא כן שואל, ואתה בזמן הבית היית עונה לו זבח פסח, מה העבודה? זה העבודה של הקורבנות, שזה היה קורבן פסח, בזמן הבית היה שואל, והיית עונה לו זבח פסח, אז עוד שאלה. לכן חז"ל אומרים, מעדיפים לעשות משהו מעניין, שישאל שאלות, כי אז אתה מרוויח יותר, שאתה גם, שיש פה שאלה ותשובה, שזה עוד מצווה. וזה גם נכנס לו בראש יותר. עכשיו, למשל, מה כתוב? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? זה כתוב בפרשת ואת חנן. לחורה זה לא קשור לליל הסדר, זה כל השנה. אם הילד שואל, למה השכן שלי הגוי מספיק לו שבע מצוות, למה אנחנו צריכים תרי"ג מצוות? הרי הוא לא מבין עדיין שזה זכות, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי כך ריבה להם תורה מצוות. הוא חושב שזה בעיה, איך אומר רב עמי יצחק, תרי"ג בעיות. אז מה אתה צריך להגיד? עבדים היינו לפרעה במצרים, בשביל זה אנחנו חייבים יותר. הגויים, השם רק ברא אותם, אבל אנחנו הציעו אותנו במצרים גם כן, יש לנו, אוקיי, אני אעשה פה התנחתה, זה נושא מעניין, אם יצא שאני אהיה פה עוד הפעם השבוע, אז אני אמשיך עם זה. השם יעזור שנצא באמת ממצרים, נצא מכל הצרות, מכל הקשיים, ונזכה, וזכינו להתחלת בגאולה, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. אז כמו אתה, כשתנדיר, אתה רדים איתי בכל אתר ואתר.